בשבעה לאוקטובר החיים שלנו השתנו. לילה לא לילה, אנחנו עדיין בתופת לבד. קמנו כולנו בבהלה, הילדים צורחים. זה ניצולים מטבח. יש שם מקרים של אנשים שבמשך שבוע גרו ברחוב שהיה דם על הרצפה שעדיין לא נוקע. הגעתי למצב שאני צריכה להשתיק את התינוקת שלי. פשוט סתמתי לה את הפה. כדי שלא ישמעו אותה. שלא ישמעו שיש אנשים בבית. אני מדברת ואני מחוסלת. זה לא הגיוני שאדם יחזור, ששם מתופת יחזור למקום שהוא בעצם... כולו כרגע בתוך גזרת לחימה. אני לא ישנה רק מהרעיון שאני אמורה לחזור לשם. לא על חשבון המדינה. זה חברה אזרחית מפעימה למול כרגע ממשלה שלא תפקדה. ביום שבת היה פה פסיכולוג והתחלנו לבכות לו שמחר אנחנו צריכים לעזוב. זה טראומה על טראומה הדבר הזה. ואני לא מבינה... איך מבקשים מאיתנו לחזור הביתה? פניתי לראש העיר, לאיציק דנינו. הייתה שיחה מאוד הזויה. הוא אומר לי, זה מקום בטוח פה. אני יכול להגיד לך, ברגע שאתה מוציא אנשים לבתי מלון, אנשים לא מעוניינים לחזור ויעשו הכל כדי לא. אמירה כזו זה לחיות בסרט. מקווים שכן נוכל להישאר עוד. למה אני צריכה להתעסק בזה לעזאזל?